היי, אני מעיין, והיום אנחנו נלמד להכין את עוגת פקן הלוטוס המאוד מושחתת שלי. היא מורכבת משלוש שכבות של דברים טובים וטעימים, פקנים, מעל בלילת קצפת עם גבינה, ומעל שכבת קרמל טעימה מאוד. אז יאללה, בואו נרבה במעשים. מה שאנחנו עושים זה לוקחים בתוך מעבד מזון 200 גרם פקן סיני מסוכר, חשוב שיהיה מסוכר. 200 גרם זה בערך שתי כוסות. אנחנו נשים אותו במיקסר. וזהו. את השכבה של הפקנים אנחנו צריכים להעמיס עם 50 גרם חמאה. אז את החמאה אנחנו שופכים לתוך הקערה. את הפקנים אנחנו שופכים גם לתוך קערה גדולה. כפי שאתם רואים, הפקנים כבר תכונים, וזה בדיוק המרקם שאנחנו רוצים לקבל לעוגה שלנו, כדי שמי שיקח את הביס מלמטה ירגיש טוב טוב את הפצפוצים. עכשיו אנחנו נדאג להרבב את זה טוב טוב, ככה שכל החמאה תתפס בתוך הפקנים, ושאין סיכוי שפקן אחד אפילו לא יקבל גרם חמאה. אוקיי, ברגע שאתם שומעים ורואים שיש לו מרקם מסתי, הגיע הזמן לשטח אותו על שתי תבניות אינגליש קייק. אני עוצרת ואומרת שמאוד מאוד מומלץ להשתמש בקרטונים, באינגליש קייק מקרטון, מכיוון שאחרי זה שאנחנו נפתח את העוגה, אפשר לראות את כל השכבות, אפשר להגיש אותה בהרבה יותר קלות, ועם אלומיניום זה טיפה יותר בעייתי, לבחירתכם. זה המליצה אישית ממני. אוקיי. את שתי התבניות האלה, אנחנו נכניס עכשיו למקפיא, כמו שאמרתי, בסביבות הרבע שעה, אפילו 10 דקות מספיק לזה, זה לא באמת חובה רבע שעה. השכבה השנייה מורכבת למעשה משתי שמנות מתוקות, מכניסים למיקסר, מחצי כוס חלב, ומחבילה אחת של אינסטינט פודינג. מכניסים הכל למיקסר, למהירות בינונית, תלוי בחוזק המיקסר שלכם. אני שמה את זה בדרך כלל על החצי, לא צריך להגזים כי אנחנו לא רוצים קצפת שבורה. אוקיי, עכשיו חלק המאוד חשוב, שחלק מהמתכון של הבלילה זה להוסיף גבינה לבנה 9%. ו9% זה לא סתם כי אין מה לעשות, צריך להוסיף קצת שומן לעוגה הזאת. וגם יציבות. השומן פה נותן יציבות לבלילה. אני מתעקשת שלא תכניסו את הגבינה לתוך הבלילה עם המיקסר, כי זה לא יעשה טוב לקצפת, ובשיטת קיפול פשוט מקפלים. עוד כמה סיבובים, ואנחנו נוציא מהפריזר את האינגליש קייק שלנו עם השכבה של הפקן. כאשר אתם מוציאים את התבניות מהפריזר, הפקן צריך להיראות בצורה כזאת. זאת אומרת, שכבה אדוקה, קשה. אם אתם מרגישים שזה לא מספיק, לא יזיק לזה עוד כמה דקות או 10-15 דקות בפריזר, ככה שזה כמה שיותר קשה, יותר טוב. עכשיו בואו נתחיל להעביר. וזה בעצם כמעט החלק הכי כיפי של העוגה הזאת, זה פשוט ליישר. עכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות, אחרי שאישרנו והכל בסדר, אנחנו הולכים להעביר את זה לפחות לחמש, בין 4 ל-5 שעות לעיצוב בפריזר. כמו שאומרים, חינותי מראש. אז אני אוציא את העוגות. ככה העוגה צריכה להיראות. אחרי שהיא עברה לפחות 4-5 שעות במקפיא, ככה היא צריכה להיראות. אתם רואים? קשה. אפשר לגעת קצת, להרגיש, היא קשה מאוד. ועכשיו מה שאנחנו נעשה, הטופ של הטופ, נמיס לפחות 5-6 כפות של ממרח קרמל מתוק. חשוב שהוא יהיה ממרח קרמל קראנצ'י, כאלה שיש בתוכו עוגיות קרמל בפנים, ככה זה מתפוצץ בפה, זה נורא כיף. אנחנו הולכים לחמם את זה עכשיו במיקרו, בערך 20 שניות, 30 שניות, עד שזה הופך להיות ממצב מוצק למצב נוזלי. כמו שאמרנו, המסנו בערך 4-5 כפות של הממרח. רואים שהוא באמת רך ונוזלי.
ופשוט, בהכי כיף, מתחילים לשפוך על גבי העוגה הקפואה. עכשיו, מרוב שהעוגה קפואה, אני אפילו לא צריכה לעבור עם הקף כדי ליישר. מספיק שאני עושה כאלה. העוגה הזאת נכנסת לפחות לעוד 5 שעות, לילה, אם אתם מתעקשים, אבל זה בסדר להוציא אותה גם אחרי 5 שעות. היא עכשיו עוברת למקפיא, ככה להתיישר, להתייצב. תאכלו לה בהצלחה. הגענו לשלב הכי כיפי בעוגה. טלאם, זה התוצר הסופי, אבל חכו, יש עוד זילוף מעל. העוגה כרגע היא במצב די קפוא. זה הכל תלוי איך אתם רוצים לאכול אותה. יש כאלה שאוהבים מרקם מאוד מאוד קרימי, אז תוציאו אותה לפחות 1.5 שעות לפני הגשה. יש כאלה שאוהבים מרקם של עוגת גלידה, תוציאו אותה אפילו 5-10 דקות לפני הגשה. כלומר, הכל תלוי במה שאתם רוצים. אנחנו נחתוך את הקצוות של העוגה, אבל קודם כל נחלץ אותה, מה שנקרא. אנחנו חותכים בזהירות את העוגה, את הקצוות של העוגה יותר נכון, בזהירות, כי אפשר בטעות גם לחתוך את הפקן מלמטה, ואנחנו פחות רוצים את זה. עכשיו, כדי לתת לתענוג הזה עוד איזה ערך מוסף, אנחנו נמיס שוקולד לבן במיקרו כמה שניות. הקטע עם שוקולד לבן זה שאסור לחמם אותו יותר מדי, אז חשוב להיזהר, אם הוא טיפה נשרף או משהו כזה, לא הלך, לא עבד, מה שנקרא, אפשר להוסיף איזה שמן, ותוך שנייה הבלילה של השוקולד תימס לכם. נערבב טיפה את השוקולד. הכי פשוט זה פשוט לקחת את הקף, לתת לשוקולד טיפה ליפול, ואז בווישט אחד להתחיל לזגג. עוד פעם. ויש והופ. אפשר להוסיף גם פקנים מלמעלה. וזאת עוגת פקן הלוטוס שלי, המאוד מושחתת. בתאבון.